זה למה בחיים שלכם אל תלכו למערות הקבורה בפריז. למקרה שחשבתם שיש עיר תחתית ומנהרות רק בעזה, תחשבו שוב, יש דבר דומה גם בפריז. אבל לא, חמאסניקים לא חפרו אותם. אבל לפי החוק בפריז, בשום פנים ואופן אסור לאף אחד להיכנס אליהן. כן, מעבר לבשורה המטורפת שיש דבר כזה שקיים בפריז, שמלא תיירים ישראלים הולכים לשם או לפחות הלכו לפני כל החברים שלנו שהתאכלסו שם, זה פשוט מבוך שלם שכשמו כן הוא מערות הקבורה, זה מלא בקברים וזה מסתרע למאות קילומטרים מתחת לפני העיר, ואין שם לא קליטה, לא אור, וקרה לא פעם ולא פעמיים שאנשים פשוט נאבדו שם למשך מספר ימים והוכרזו כנעדרים, ואחרי כמה זמן מצאו אותם מתים. המקום הזה זה בעצם בית קברות אחד גדול ליותר מ-6 מיליון אנשים. והקטע הזוי שהמוזיאונים בפריז מוכרים סיורים קצרים לקטע קצר מכל מערות הקבורה האלה, כמובן עם הבטחה וליווי צמוד, אבל גם לזה לא הייתי הולך. ולמרות הקטע הקצר שהמוזיאונים לוקחים אתכם ושם זה חוקי והכל בסדר עם ליווי משטרתי והכל, הבטיחות זה לא הסיבה היחידה שאף אחד לא נכנס לשם. הסיבה השנייה והיותר מלחיצה שאף אחד לא נכנס למערות הקבורה לבד בפריז, זה שיש שם אוכלוסייה שלמה של מערות הקבורה שחיים שם כדרך קבע, לא מבקרים יומיומיים, חיים שם. הם לא אוהבים תיירים, הם לא אוהבים אזרחים, הם לא אוהבים שאף אחד נכנס להם לשטח שם למטה. ואנשים שהיו שם מספרים שאם אתם נכנסים לתוך האזור הזה ולא מכירים אתכם שם, עם הזמן אתם קודם כל בטוח תפגשו חלק מהקאט הזאת, וכאשר הם יראו אתכם, הם ירוצו לכם וחושך מוחלט, אתם לא תראו אותם באים, הם יחטפו לכם את המפה ואת הטלפון ופשוט ייעלמו. ואם זה לא מספיק, יש על זה סרט שלם בנטפליקס שנקרא עמוק למעלה, אחד הסרטים היותר מלחיצים שראיתי בחיים שלי, לא מומלץ לכולם.